כסייפה זה יישוב שהוקם בשנת 1982-83. היישוב היום מונה כ-22,000 תושבים, ואנחנו נותנים שירותים לעוד כ-15,000 תושבים נוספים חוץ מתושבי המקום. יישוב בדואי שנמצא במדד חברתי אחד. חלק מהתושבים שהמועצה משרתת יושבים בפזורה הבדואית, כך שאין להם תשתיות, לא חשמל וגם לא אינטרנט. פרסנו אינטרנט וי-פיי בכל היישוב, על מנת לחסות כמה שיותר גם בתים שיוכלו להנות מהאינטרנט. בשלב הבא אנחנו מנסים להגיע לכולם. תוכנית ההטמעה מרחוק זה שיתוף פעולה בין ישראל דיגיטלית, משרד הפנים וג'וינט אילקה. העבודה עם הג'וינט היא מצוינת, יש בינינו שיתוף פעולה, הקמנו ועדת היגוי יישובית, הג'וינט הם חלק מהוועדת היגוי יישובית. ובנינו ביחד תוכנית אב דיגיטל לשלוש שנים הבאות. בתחום הדיגיטל, החזון של הרשות זה להגיע למילוי כל הצרכים של התושב בצורה המתקדמת ביותר והדיגיטלית ביותר. ודרך הסמארטפון יוכל לגשת לכל בקשה ולשגר אותה מרחוק מבלי שיהיה צורך להגיע לרשות עצמה. דבר אחד זה אישורי תושב. בשנה אנחנו מפיקים כ-3,000 אישורי תושב. זה דבר שאנחנו הנגשנו אותו כפר וזה עובד. זה עובד מצוין. וזה לאט לאט אנחנו רוצים שאף תושב לא יגיע למועצה לקבל אישור תושב. דבר שני, הרישום ילדים. אנחנו בשנה הראשונה הצלחנו חלקית, כמעט 50%. השנה הזאת היעד שלנו שנגיע לרישום מקוון מרחוק, 70-80%. ברישום לגנים ספציפית, אנחנו דווקא הופתענו לתוצאות. ראינו שרוב הנרשמים נרשמו באופן דיגיטלי. מה שלא חשבנו שיקרה בבניית התוכנית בהתחלה. חלק מההורים היו בבידוד. חלק מההורים היו מאומתי קורונה. חלק מההורים היו בעבודה. חלק מההורים אין לו זמן לבוא למועצה. כאבא של עלי, חוויתי את זה. נכנסתי לאתר של המועצה, שלחו לינקים. ומשם אני נכנסתי ורשמתי את הבן שלי איפה שאני רוצה ובגן שאני רוצה. זה ממש משהו נפלא. וגם כל היישוב חווה אותה חוויה שאני חוויתי. ובאמת, תודה רבה למועצה של המועצה המקומית כסייפה. וזה אומר שהכל אפשרי. זה מעודד אותנו להמשיך להתקדם עם כל התהליכים שבנינו בתוכנית האב. אם אנחנו לא נתקדם בתחום הזה, אנחנו נייצר יותר פער. הנושא של הדיגיטציה היישובי, זה נושא שמהר מאוד נוציא אותו לפועל. אני כבר הנחיתי היום את הצוות שלי במטה, כבר לבחור גם מנטור, להעמיד אותו לרכז את כל הנושא הדיגיטלי ביישוב, ומהר מאוד נוציא את זה לפועל.